זה הדבר שדביר קרפ הכי אהב לעשות. שוקולד. הידיים שמגלגלות כאן את ההוגיות ואת המאפים הן של קונדיטורים שמשחזרים היום את המתכונים שלו. היום התגייסנו לעזרת חבר וקולגה שכבר לא איתנו. קיבלנו מחוברת המתכונים האישית, שזה היה רגע לי מאוד עוצמתי. אני חושבת שזה הדרך שלי באמת לפרוק ולהביע את כל התחושות שלי, במיוחד כי אני מנציחה פה את דביר לשוקולד קפה. ואותי אישית זה ממש מרגש. כינו אותו איש השוקולד של אשכול, שוקלטייר וקונדיטור שהקים לפני 13 שנים יחד עם רעות אשתו את בית הקפה שוקולד קפה בעוטף עזה, שהפך לחלק מהנוף המקומי. כולם מסביב אמרו לו, זה לא יצליח, זה מקום כזה פנימי ואף אחד לא יגיע, והוא אמר, בסדר, הכל טוב, מפה לאוזן, לאט לאט. אני אשים פעמון על הדלפק, וכל פעם שמישהו יבוא וירצה קפה, אז אני אצא רגע ואני אכין לו קפה ואני אחזור להכין שוקולד. משבעה באוקטובר דביר היה בביתו שבקיבוץ רעים עם שניים מילדיו, כשהמחבלים נכנסו לבית בניסיון להגן על המשפחה, הוא יצא מהממד ונרצח יחד עם בת זוגו סתיו. דריה, איפה אבא? אני מת על הרצפה. כן. את בטוחה שהוא מת? כן, הוא לוי בן ה-8 ודריה בת ה-10 ניצלו, כשבמשך 3 שעות רעות אימם דואגת שישארו צמודים לטלפון איתה, בזמן שהם מסתתרים מהמחבלים. מה יפה שלי? למה אבא וכתב על מרגוש שהם ראו אותי לא עקו? בגלל שאת ילדה, ואת פייה, ואת מתוקה, ואת לא עשית להם שום דבר, וגם אבא לא עשה שום דבר, אבל הוא... כן, הוא קפץ עליהם בשביל שהם עשו לי כלום. מאז נרצח רעות והשותף אורי מחכים לרגע שבו יוכלו שוב לפתוח את בית הקפה. דביר היה האיש שלי בדרום, זה היה האיש שלי שם לכל דבר. מאוד יחסר לי, מאוד כבר חסר. עד לפני רגע הייתי רואה אותו עומד לבד ומכין את זה כמעט כל יום. ועכשיו זה פרויקט שמישהו צריך להנציח אותו, לשמר את זכרו. פה יושב הלב, הרגש, הכל יושב פה. זה משהו, זה לא מתכון שלקחת ואתה עושה אותו. זה פשוט לקחת משהו שבן אדם עשה, יצר. פשוט אתה משחזר את זה, זה משהו אחר, זה פשוט... כבוד, באמת כבוד. ביום חמישי, נר ראשון של חנוכה, מתכוני השוקולד של דביר שמכינים הקונדיטורים של בית הספר בישולים, ימכרו בפרויקט אור ראשון בשוק שרונה שבתל אביב, שנותן במה לעסקים מעוטף עזה שפרנסתם נפגעה. אנחנו מפגישים במרקט קונדיטורים ויקבים מהצפון והדרום שהעבודה שלהם, הפרנסה שלהם ושגרת החיים שלהם נפגעה במלחמה. כל אחד ייקח את זה לעולם שלו ויעשה את הקינוח הכי ישראלי בעיניו. החיוך והתשוקה של דביר לשוקולד היו שם כל הזמן מאז היה צעיר. עכשיו, אחרי מותו, המשפחה והחברים מנסים בכל דרך להנציח אותו על ידי זיכרון שכולו עצוב מתוק. כל מחווה כזו, כל טלפון כזה שאני מקבלת, בעצם כאילו מחיים לנו את דביר. זה מרגש ברמה בלתי רגילה. כאילו, אני כל הזמן מסתכלת על המחוות האלה, ואני אומרת, יאללה, אם הוא היה חי.